וירדו על דרכיהם.
לצורות אמנות ולהצביע על כל היצורות שאינן מובנות להן. בבקשה. אדוני הנשיא, להצביע בצורה מצויה. מתבקש להרים את ידו. שני הגברים בעלי המראה הבועט במוסכמות מתבקשים לבוא ולעמוד כל אחד עם ציור של רפי לבין. שני הגברים בעלי המראה הבועט במוסכמות יקרבו את פניהם לציור עד שכמעט יראו. האישה בסימת הוורטו מבקשת לעמוד ליד הציור האמצעי כשפניה תפנות כלפי הציור. הגברים ירחיקו את פניהם מהציור ויחזרו לעמוד עמידה זקופה. הגברים והאישה עסקו בציורים במשך 10 שניות. האישה תתקרב אל הגבר שלימינה ותאמר לו אם היא אוהבת את הציור שמולה או לא כל כך. תודה. שני הגברים יפנו כלפי האישה, יביטו עליה ויאמרו לה מה דעתם הם על הציורים. הגבר שמשמאל האישה יושיט לאישה העומדת את זרועו ויוביל אותה אל הציור עם דימוי האישה הצועדת בשמלה הסבעונית. הציור תלוי בפינה הנגדית ונסתר מעט. הגבר יאמר לאישה שנוכחותה מוסיפה חיות לציור. הגבר ילך לעמוד ליד הציור עם הדמות היורה התלוי על הקיר מימון. הגבר השני שליד הציור של רפי לוין ילך ויעמד ליד הציור המלבני ששייכותו לזרם הפופ ארט מוטלת בספק. עכשיו כל נשים מסוגלות ומבקשות לעמוד כך ולהצטרף את האישה בסימן הוורטו. תודה. כל הנשים מסוגלות בבקשה להציע את התיאור של נשים תמיד לצעידה של אישה בתמונה. ועל הסוף. לעמוד בטור, תודה סונים. תודה. כל הנשים מסוגלות, צבעוניות יפות. ולהתאמן על הציור מפרספקטיבה קצת אחרת.
ותראה תמונה של ילדיה, על האמא העומדת לידה. להחליט על צעדו הבא. תודה רבה. ערב טוב. ערב טוב.